והעולם עובר לביטקוין. טסלה מודיעה היום על השקעה חסרת תקדים במטבע בהיקף של מיליארד וחצי דולר. בנוסף, החברה תאפשר לרכוש את הרכבים שלה בביטקוין. כן, כן, ביטקוין וטסלה, שמות שאנחנו שומעים כל הזמן, ובעקבות האירוע הזה הביטקוין ממריא ועומד כרגע על כ-44 אלף דולר ליחידה, אחרי שהספיק לרדת כבר ל-30 אלף במהלך השבועות האחרונים. זה הזמן לכנס את פורום המנכ"לים שלנו, מנכ"לית מדיגל TLV עינב אדיב ברר, ויועץ ההשקעות דודו הולצמן. שלום לכם, לילה שלום, טוב. שלום וברכה. דודו, הבטחת וקיימת. בבקשה. לא ביטקוין, לא טסלה. משקפיים. משקפיים? אדום? נכון, זה הצבע המסחרי. אבל הבורסה היום הייתה אדום או ירוק? לא, הבורסה ירוקה, תשמע, מזרימים, אתה יודע, מדפיסים ומדפיסים, המכונה עובדת. אז אני מבקש, הבורסה עולה, משקף ירוק. טוב, תשמע, זה מרגיש שטסלה הכניסה אותנו לעידן כלכלי חדש, למרות שאנחנו מדברים על ביטקוין כל הזמן, זו בשורה, עידן הביטקוין. זה בשורה גדולה מאוד, אני חושב שהיום שתי חומרי נפץ נפגשו, אחד, שאלון מסק מודיע שטסלה, החברה שבבעלותו, קנתה מיליארד וחצי דולר בביטקוינים, וגם אומר לכל מי שרוצה לרכוש אצלו רכב חשמלי מסוג טסלה, יכול לבוא ולשלם לא בדולרים, אלא בביטקוין. הוא כל הזמן חושב קדימה על הקדמה, על איפה אנחנו נהיה בעוד כך וכך שנים, האיש הזה. נכון, וזה בעצם שני החומרי נפץ האלו ביחד, מתדליקים שוב את עולם המטבעות הדיגיטליים, ואנחנו רואים את הביטקוין, שהוא המטבע הגדול ביותר, בעל הסחירות הגדולה ביותר, בעצם ממריא היום באזור של למעלה מ10%. ברור. חוצה שוב את ה-all time high, חוצה את ה-40,000, נסחר סביב רמות של 44,000 דולר ליחידה, וכמובן אני מעריך אותו שאנחנו נראה אותו בימים הקרובים גם חוצה את רמת ה-50,000. כן, גיא ברנד שעוד מצטרף אלינו אומר כל הזמן שהוא הגיע ל-100,000, אנחנו עוקבים. עינב, מה יקרה למזומן? הוא יתעדה? לא נשתמש בו יותר? תראה, אולי בטווח הרחוק הוא יתעדה, כרגע המזומן עדיין יתפקד, לימדו אותי פה רגע לפני שנכנסנו שמזומן, זה לא הנייר, אלא זה... אז על מה שאתה מדבר שיתעדה זה כנראה הנייר, אבל הבנקים לדעתי יצטרכו להתאים את עצמם לטרנד הזה, ולך תדע, אולי יהיה גם מטבע של פועלים ושל דיסקונט ושל לאומי, ולכל אחד יהיה מטבע אחר, וכל אחד יתחרה בהטבות ובכל מה שהוא נותן למטבע, באיזשהו מקום אנחנו הולכים לעידן, כמו בכל דבר, וירטואלי לגמרי. כן, בסוף אולי בכלל לא נצטרך כסף. ייקח זמן להסביר את זה בטח לאנשים המבוגרים, שלא מכירים את כל הטרמינולוגיות. אף אחד תתפלא שהקורונה בעידן הדיגיטלי דיברו על זה, על המבוגרים, והם התאימו את עצמם ונכנסו לזה, עושים אדפטציה. טוב, תודה לכם, אנחנו כמובן חוזרים אליכם, אז תישארו במקום, אנחנו נחזור לכם בהמשך. טוב.